ברגע שהחלטנו על השידור המיוחד הזה, פנינו למספר אומנים. מחמוד פיאדה היה הראשון שהרים את הכפפה. גם בגלל שהוא אוהב את אלעד, וגם בגלל שהוא ראה בכך הזדמנות לצלם את הבסיסים הסודיים של צה"ל בדימונה. מחמוד השתלב בכלילות בצוות הבידור של המלון, קיבל את הכינוי אבו נפחה, ויצא לשוטט ברחובות אלעד ולחפש את הנערות היפות שלה. ואלה התוצאות. ערב טוב וערב טוב, קהל נכבד. יש פה היום הרבה זוגות, וזה משמח. בכלל, מה שאני אוהב בחופשה במלון, זה את הרומנטיקה. הייתי פה לא מזמן עם אשתי, פה במלון הזה, אשתי באה אליי בערב ככה, עם החלוק של הסטן, ושאלה אותי, מחמוד, מה אתה אוהב אצלי יותר? את הפנים היפות שלי? או את הגוף החטוף שלי? אמרתי לה, עיוני, מה שאני אוהב אצלך זה את החוש הומור המיוחד שלך. ואם אנחנו כבר מדברים, אני רוצה להזמין עכשיו לבמה גברת אחת, שהיא גם זמרת שמאוד אהובה עליי, שהיא אולי הסחוג והחיל בשיל המוזיקה הישראלית. גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים ממצור. את מרגל! מרגל היא צנעני, גבירותיי ורבותיי. בהיאחזות הנחל בקהיר השכם בבוקר אך מתקם לדיר והוא תופס כבשה יפה שצמתה מוטלת על כתיפה והכבשה אומרת זה מותר אנחנו שנינו מאותו הכפר בייבי בוא נתחתן ואז נברח מכאן ונצטרף לעדר וחילבן שם כל השפות הרזלות והפריחות הם יעשו לנו רק פשלות ופדיחות אבל אנחנו רק נשיר על היאחזות הנחל בקהיר על היאחזות הנחל בקהיר כפרות מתה לכם, בייבי! שמור לי אלוהים שבשמיים, על החיילים, על הבן שלי אספי שאני בית עליו כפר אספי. שמור לי אלוהים שבשמיים, על אביגדור קהלני, גיבור ישראל, תימני, ג'חמון מלעון, בייבי! יאללה, מחמוד! מתה עליך, מחמוד, יאללה, סע! שם כל השפות הרזלות והפריחות הם יעזו לנו רק פשטות ופדיחות אבל אנחנו רק נשיר על היאחזות הנחל בקהיר על היאחזות הנחל בקהיר אני יודע, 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 א